בואו נדבר רגע על שמורות הטבע הימיות. למה כל כך חשוב לנו שיהיו לנו 7 שמורות גדולות ועמוקות, ללא דייג, ללא קידוחים, בפיקוח של גוף אחד? בואו ניקח לדוגמה את צבי הים. את המזון שלהם הם מוצאים בעיקר ביחסי הכורכר התת-ימיים שפרוסים לאורכה של ישראל. הרכסים האלה נמצאים לפעמים בעומק של 9 מטרים, לפעמים בעומק של 40 מטרים. אזור הזנה אחד לא מספיק. הדרך למסעדה לא תמיד קלה. מהחרפות מעליהן לא מעט סכנות, דייג לא מכוון, תשתיות, כלי שיט, בשבילם זה כמו לחצות שדה מוקשים. רק שמורה שמייצרת רצף בין אזורי המחיה השונים, תמלא את יהודה ותספק להם מרחב מחיה בטוח. ולמה השמורה צריכה להיות גם עמוקה? כי החיים לא נגמרים במרחב שבין עומק של 9 מטרים ל-40 מטרים. קחו עוד דוגמה, חתולי הים, רובם מוגדרים מסכנת הכחדה. החיות העדינות האלה חיות בטווח עומקים רחב. בקיץ תוכלו לפגוש את הגיטרנים בעומק 30 מטרים, בחורף אותם גיטרנים נודדים לים העמוק. עכשיו תגידו, מה ההיגיון להגן עליהם בקיץ ולא להגן עליהם בחורף? הלו, גברת, לא לצלול יותר מ-30 מטר, מה קרה לך? זה חורף. החיות לא עוצרות בגבול השמורה. הן שוחות במשך מיליוני שנים במעגל חיים קבוע, ממקום למקום בים התיכון. רק שמורה, בעלת טווח עומקים רחב, מסוגלת להגן על מחזור החיים המלא שלהם. מבינים? העומק כן קובע. אז למה לא גם וגם? גם שמורה, גם לדוג בתוכה? כי זה לא עובד. רק שמורה ימית שיש בה איסור דייג מאפשרת חברה אקולוגית בריאה, כזו שבה הדגים הטורפים, כמו הדקרים, שומרים על האיזון. והתוצאות? שגשוג דגים בשמורה, תיירות אקולוגית, והעשרת השטח שמחוץ לשמורה בדגה שזולגת ממנה. עכשיו תשאלו, למה 7? למה שגורם אחד יפקח עליהן? כי השמורות הימיות קשורות אחת לשנייה, ומתפקדות כמסדרון אקולוגי שמאפשר לבעלי החיים לנוע בקלות ולחפש מרחבי רבייה, הגנה ומזון חדשים. כדי שהן יעבדו וישגשגו, חייבים שיהיה ביניהן מרחק הגיוני. לא כולם דולפינים שצולחים מרחקים גדולים. מכשולים כמו מרחבי דייג, קווי תשתית, קידוחי גז וזיהומים יכולים להפריע. קיפוד הים למשל, בכלל לא יודע לשחות. ומי שנע אצלו למרחקים, אלה התינוקות שלו, ששוחים בקושי בזרם. הם חייבים שהמרחק בין השמורות יהיה לא יותר מ-50 קילומטרים. יש רק פתרון אחד שעובד. חייבים להקים לאורך חופי ישראל רשת של 7 שמורות ימיות גדולות, מהצפון ועד הדרום. עם רשות אחת שתנטר, תאכוף, תפקח על השמורות ותעשה סדר בים, מול גורמי תכנון, צבא וגורמים אזרחיים מסחריים. הגיע הזמן להקים שמורות טבע ימיות.